אונייה מעשנת. האונייה ישנה כ-30 דקות. פניתי למשרד להגנת הסביבה ולאיגוד הערים המקומי, ושאלתי אם האירוע הזה מוכר להם, אם זה בכלל אירוע, ומה עושים בנידון בשגרה, ומה דינה של אונייה מזהמת אוויר בעליל. מלשכת השר להגנת הסביבה, קיבלתי תשובה אוטומטית ממערכת הדואל, והיא שפנייתי בטיפול הגורמים הרלוונטיים במשרד. עד שיגיעו תשובות, אפשר לנשום את מה שיש. ושלא יהיה לאף הספק, הקשר בין און ושלטון בחיפה זה הקשר שמחזיק את כל מה שאנחנו מריחים כאן. תושבי חיפה חולים פה מכיוון שהמערך הפטרוכימי פה משתולל ללא הכרה, והגיע הזמן לעשות לזה סוף. שני מספרים לנו סיפור יפה שבו הטכנולוגיה משתפרת, שאנחנו נושמים את האוויר הכי טוב שיש. שקרים ועוד שקרים.